בצפון מדינת ישראל יש פוטנציאל אדיר, אדיר להתפתחות. המקום להשקיע בו זה צפון מדינת ישראל. זה לדעתי גם יהיה העתיד של כל האכלוס. זה ההזדמנות לכל היזמים להיכנס. המקום פה יהיה שוקק חיים, שוקק חיים. אני רוצה גם להגיד תודה ענקית לתנועת אור. בלעדי אהרון יש לך אנשים מדהימים. מדהימים, מדהימים, מדהימים. הרווחתם ביושר. לא יכלנו, לא היינו, ולא היינו פה בלי תנועת אור. כמו שהבנתם, לקבוצה שלנו יש קשרים אדירים עם קרנות בינלאומיות בארצות הברית ובקנדה, קרנות הפנסיה, המוסדיים בחוץ לארץ. אין להרבה גופים במדינת ישראל נגישות לקרנות הללו. כל כמה חודשים יהיה פה לדיירי הבית, אני אומר עליי, עד שזה יעמוד על הרגליים, רודשואו של קרנות הענק העולמיות שהסתובבו במתחם הזה. כל אחד מאורחי שיגיע, אני מחויב להביא אותו לסיבוב פה. אנחנו שווים. הערים חייבות להיות שוות. לא פחות מתל אביב ולא פחות ממנהטן ומלונדון, הן חייבות להיות שוות. אבל הן גם חייבות להיות שוות למשקיעים, לתושבים, ליזמים, שכל אחד ירגיש ששווה לו להיות פה, לחיות פה, להשקיע. והנה באה עכו ואומרת, אני יודעת להיות לפחות כמו תל אביב. ואני אהיה עיר של מאות אלפים ואזור של מיליון, מיליון וחצי תושבים, ובתוכו יהיה פה מאות אלפי אנשים שעובדים במקצועות טכנולוגיה. וזכינו בדור שלנו לא רק לספר סיפורים על העבר, אלא לבוא במו ידינו, וזה חלוציות, מה שהולך פה. זה חלוציות של הדור שלנו.